hay que luchar. El galeo marín en las Miami, la quitan gambas. Y los a la Galí, artista Michelin, artista Walter Frankenstein. Y claro, y total el Chalí, bajo si te trajimos y otra viaja. Objetivo, otra vez, y tú hice mi nutri. Y te hago infinito spell. Y te hago infinito spell. Y papo behind. אמא, תראי, זה סתם עושים שיר פתיחה. זה כבר הגיע? מצטערת בנים, לא היום. חכו בנים, כמעט שכחתי, המגזין שלי משחק. היי! מתי אתם מתכוונים להעיף את הקופסה הזאת מהכניסה? קופסה? מתי היא הגיעה? שליח הביא אותה בזמן שבאתם לתיבת הדואר? וואו, אני לא מאמין שזה הגיע. סוף סוף. משקפי ראיית הרנטגן המפורסמים. זה הולך להיות נהדר. וואו. עבדו עלינו לגמרי. תן לי לראות את הקומיקס שוב. לכל הרוחות. אשליה מדהימה. עבוד על חבריך. לא באמת מסתכל ראיית רנטגן. נו באמת, עבודה בעיניים. כמו קורסו של גנים שהתחילו בקיץ שעבר. וכל כך רציתי לראות דרך גברים. זהו זה. אני יודע מה נעשה היום. אתה הכי חמוד בעולם. מה חמודים? צ'וקי, אני יכולה לאכול אותך. לא באמת, אבל אתה מבין אותי. היי, איפה פרק? סוחר, מקשיב לפוליגאיות שלו, אבל יש לנו בעיה רצינית והרבה יותר. סוחר, ממושע, משתחרר, והוא נמצא באזור שלך. קר עובד יחד עם סוכני השדה שלנו כדי להכין שסטרון. אמרת שאתה יודע לצייר. מצטער, הסוכן, בינתיים, הוא עלול לנסות למצוא את אחת המנהרות הסודיות שלך ולפרוץ למחבוא שלך ואז להתחבר למחשבים שלנו. אז פתח עיניך וחפש יצורים ומחשבים. תראה פרס, הנה פרי. אולי לשם הוא הולך כשהוא נעלם תמיד. טוב, אם הוא הצליח לעלות לשם, הוא גם יצליח לרדת לבד. בכל מקרה, יש לנו את המסגרת ותמיסת העדשות הפלסטית. כל מה שאנחנו צריכים זה משהו שממש משפר את הראייה. היי, אני יודע. עופר, באת 2 צעדים לפניי. סוכן, שכרנו צוות פלסטרוני מקצועי, והתוצאה שלו טובה הרבה יותר. זיהו את הסוכן המרושע כדניס. הוא רוצה הכספים ומומחה תחפושות. נצטרך לעצור אותו בכל מחיר. קודם, אני אקרא לך מר חמודי מודי, אז נעשה לך מהפך שלם ונלמד אותך כמה טריקים מגניבים. תשב בשקט ואני אמצא לך תלבושת מהממת. בוא נראה מה יש לנו כאן. למה יש לי שבדיל? הופה. פרקים ונומרים הם כל כך מהשנה שעברה. הנה הבגדים של המובעות שלי. בוא נוותר על הכסף. מה זה? חוצילות? מי לא יש חוצילות? אני לא. מר חמודי מודי, סוף סוף מצא. תתרחק ממנו! אני לא רוצה שהאדישות שלך תדבק אליו. מר חמודי המסכן, מה תתייחס אליו? ברגע שאסיים את המאבק שלך, אתה תהיה חיית ההלכה. אני יודעת! נעליים פעמות! נתתי! הנעליים האלה ישלימו את המראה. זה נהיה פלאדיפוס, כמה לא צפוי מצליחה להתפרץ למחבוא האדוני. אדוני? לא. זה פלאדיפוס. אמור להגיע בכל רגע. היי, באמת כבר קצת מאוחר. איפה הוא? אני צריך אותו. הוא לא עושה כלום עד שאני מספר לו מה התוכנית שלי. הוא סתם עומד בשקט, כמו עציץ. בעצם. עציץ העומד. כמה לא צפוי. הייתי מזמין אותך לסתכל את התוכנית האחרונה שפגיעה בלחץ עצום. רואה? אני לא צריך את פרי הפלאדיפוס. אמא בדיוק חזרה מהמכולת, אז צריכים להיות לנו הרבה גזרים בשביל משקפי הרנטגן. תודה רבה לך. האמת, קנדיס, אנחנו צריכים... באמת שמשקפי הרנטגן הטיפשיים שלכם? היי, הם לא טבעים כמובן, מה זה? זה לא ארנב? זה יסוק אמיתי שמשתמש בגזרים בתור אוכל במקום ניסויים במדע. אז למה הוא לובש את זה? הוא אוהב את זה! את יודעת מה חמוד שיבודי? יש סתם מקנים. קדימה, אולי להיזבל יש כמה גזרים. אוקיי, בוא נתחיל בדרכים פשוטים. שב! תתקרב! תפרוץ בדלת! עכשיו רובוט! יופי! וואו, אתה ממש אוהב גזרים!
בדיוק על זה אני מדבר. מאז שהרשו לגדל חיות בדירות האלה ממול, זה ממש משגע אותי. כל היום וכל הלילה הם רק נופחים. למה הסקר המרושעת האחרונה שלי? חטיפת הכלבים הענקית פה. תודה שהבנת לי את הנקודה. עכשיו ובאופן מחזה, ואז הוא יתחיל לעוף ברחבי העיר, וכל הכלבים פה ירדפו אחריו עד שהוא יקח אותם מחוץ לאזור העיר שלנו. טוב, הציפייה שלי, וזה מחוכם, אה? אל תסתכל עליי ככה, יקרון לציבור. היי, איך עושים את זה? אאו, זה החוצאות, אני תדרוך חזק יותר, סרט, מסתכל אבל זה חייב להיות ממש מרוכז. היי, יש, מה אתם עושים? רק מחכים שמסתגזר המרוכז יתערבב עם עדשות הפלסטיק הפולימרי המחומם. עכשיו אני אתפול את המסגרת בתמיסה. זה עלול לקחת מספר שעות להתייעץ. תוך 5 דקות בתנורת תעצועה מהגיל שלי. בנות הסופים תמיד מוכנות. נראה שהן מוכנות. על החיים ועל המוות. אמא, מה קרה? איבדתי את הבת הניסוי. אוקיי, אמא, מה עשית בפעם האחרונה שראית אותה? עשיתי. הכנתי ארוחת צהריים, ואז שתפתי את הכלים. את הכלים, אה? נראה שזה מבצע בשביל משקפי הרנטגן. מצאתי. תודה לקרדיניאן. איפה היא? בצינור הניקוז מתחת לשיור. נוציא אותה בשבילך תוך שנייה. מה יותר? הולכים מפתח צינורות מספר 36 מראה וצנצלת מהימים. זה מאוד נחמד בצדכם בנים, אבל אני אתקשר לצרברב הרגיל שלי. יש לו ביצוע. אוקיי, איך שאת רוצה? המשקפיים עובדים נהדר. זה הולך להיות כן. אומרים שיופי חיצוני, אבל אני רואה את זה אחרת. יש לך שלט קוסימטרי, מערכת אתה מהממת. לא תוכלי עוד להסיר, היא אף פעם לא אסיר את משקפיי. אני רואה את החיים קצת שונה, רואה יותר מכל אדם נורמלי. כן, לפעמים קצת לא ברור, לא לגמרי מה שציפיתי. השמש עוד תאיר, ואף פעם לא אסיר את משקפיי. אסיר את משקפיי. אסיר את משקפיי. נראה שמשקפי הרנטגן שלנו עברו את כל מבחני הבטיחות. טוב, הן מתחילות להגיע אלינו המון הזמנות. מצוין, עכשיו אנחנו צריכים להזמין המון גזרים. מחמודי מודי! לאן נעלמת פתאום? מחמודי מודי! שלום, לא, אתה לא. אתה חייב לעצור אותו לפני שאתה. כן, גברתי, שמעת אותי נכון. אני צריך 3 טון של הכתרים הכי משובחים שלך במיידי. כן, אני כן. היית את מחמודי מודי? אני לא מצאת אותו בשום מקום. בדקת בחצר האחורית? יכול להיות שהוא שם. מה לגבי המטבח? טוב, הציפייה שלי. הוכחת שאתה בהחלט יריד ראוי. אולי פשוט נגיד שזה כועס, אני די גמור. עבודה טובה, סוכן תה. אתם לא חושבים
תדאגי, אני בטוח שתמצאי אותו. היי, מה קרה לכל הגזרים? רגע אחד החתול שלנו מלאה בגזרים, אני מסתובב לחצי דקה ובוף. עכשיו המנהל מובן הוא חובה לחיים שלי. וואו, זה בטח נורא מעצבן. וואי, הנה אתה פרי. לפחות אתה קצת. אתה אוהב סקטים חוטים? בשם כל הסוכנות כולה, אני רוצה להודות לך על שירותך האמיץ באחת משעותינו הקשות. עציצי העציץ, ברוך הבא לך.